אז לקחת, אני לא חייב לשבת או... אדוני, המטבח סגור. ואין לכם את המפתח? אדוני, סוגרים מוקדם, אומר רבי יום השואה, סוגרים ב7:30, עכשיו 7:30. בסדר, אז 7:30, למה לסגור על הדקה? למה להיות נאצי? אדוני, קצת כבוד ליום. זה כבוד ליום? לסגור מסעדות? למה לא לפתוח מסעדות? למכור אוכל, להראות להם שניצחנו? אנחנו, שלא היו לנו קליפות של תפוחי אדמה, אוכלים עכשיו קרי חלומי ממרח עגבניות מיובשות ונגיעות של פסטו? אדוני, אני מבקש... מה ביקשתי? עונן! מה, לא מספיק סבלנו שם שנסבול גם כאן? במדינה שלנו, שכאן ימנעו מיהודי אוכל, אל נחלב, עומד מולך יהודי. יהודי! בסדר, אדוני, מספיק, די, אנחנו נארגן לך, אנחנו ניתן לך אוכל. או. נשאר רק כריך טונה ועיראקי. טונה אני לא אוהב. אז עיראקי. עיראקי? היום השואה? מה רע בעיראקי? יכולתם לכבד קצת יותר את המעמד. מה יש? הלקוחות לא אוהבים גפילטה? לא יושב לכם טוב בתוך הכריך? מה זה עיראקי? זה עם חצילים? זה ביצה. ביצה? טוב, אני לא אוהב את זה. יאללה, שיהיה לכם יום שואה.